מחקר ביטחון לאומי. דוב, בבקשה. תודה רבה. קודם כל ברכות על הכנס הזה וכל הכבוד לאלה ששרדו עד השלב הזה של הדיון. אני אקצר ואני מתנצל בסוף דברי, אני צריך לעזוב, אני פשוט מתוכנן לפי לוח הזמנים המקורי. ואני רוצה להעיר כמה הערות בנושא המדיניות שבעצם ממשיכות את ההרצאות ואת הסקירות המלמדות והמעניינות שאנחנו שמענו. הבעיה העיקרית שבצילה מתקיים, או יותר נכון לא מתקיים, הדיון בנושא הזה בישראל, היא הבעיה של העמימות. מתוך שיקולים שאינם נוגעים לסוגיה הספציפית של ייצור חשמל מקורים גרעיניים, כל הנושא הגרעיני במדינת ישראל נמצא באופן מסורתי ולאורך שנים רבות תחת מעטה כבד של ערפל. אני לא רוצה להתייחס כרגע לשאלה של מה האפקטים הכלליים של מדיניות העמימות הזאת, מה היתרונות ומה החסרונות שלה. אני רוצה בהקשר של הדיון שלנו לומר שמדיניות העמימות בעצם מנטרלת חלק גדול מהכלים שבעזרתם אנחנו יכולים לקיים דיון מושכל בנושא הזה. למשל, כשאנחנו מדברים, כפי ששמענו בהרצאות הקודמות, על הערכות סיכונים, התנאי הראשון לביצוע הערכות מושכלות של סיכונים זו מערכת של שקיפות מלאה, שבה כל הנתונים גלויים, ואנחנו יכולים, וגלויים אגב גם לדיון ציבורי, לא רק לאנשי המקצוע, אבל כמובן קודם כל לאנשי המקצוע, ואנחנו יכולים בעצם באמצעות ניתוח פתוח של הנתונים האלה לבחון גם את השאלות וגם לבדוק מודלים שונים של תשובות. הדבר הזה לא קיים בישראל, הוא לא קיים בישראל לאורך שנים, וזו הבעיה הראשונה שאיתה אנחנו צריכים להתמודד. אם לומר איך אני מעריך את המצב שקיים בישראל בתחום הזה, יש את האמירה החתול שומר על השמנת. אצלנו זה לא רק החתול, זה החתול וחבריו. יש לחתול גם חברים, הם ביחד שומרים על השמנת. הקושי הגדול שזו לא שמנת. מילא היו שומרים על השמנת, הם שומרים על משהו שהוא הרבה יותר רגיש, בעייתי ועדין, ואולי גם מסוכן. אני רואה בדיון היום, ולכן אני מאוד מברך על קיומו, איזשהו סדק ראשון בתוך התהליך הזה, סדק שאני מניח התאפשר גם בעקבות אותה תאונה מצערת שהייתה בפוקושימה. סדק אגב שגם אפשר לנו לקדם מהלך בכנסת שהוא מהלך די חסר תקדים. אני מניח שכפי שאתם יודעים, הנושא שהעליתי אותו במליאת הכנסת, לקחי פוקושימה בישראל, הוא עובר, לא רק שלא הורד מסדר היום כפי שהציע השר בגין, אלא הוא עובר לוועדה. ולא רק שהוא עובר לוועדה, הוא עובר לוועדת החוץ והביטחון של הכנסת, שבדרך כלל אמורה לעסוק בנושאים האלה לא באופן ישיר, אלא בוועדת משנה שלה, אלא הוא עובר לוועדת הפנים והגנת הסביבה, שזה המקום הראוי לקיים דיון כזה. עדיין הדיון לא התקיים, אז אנחנו עוד לא יודעים לומר מה תהיה צורתו, אבל כיושב ראש הוועדה משותפת לסביבה ובריאות, אני מודיע לכם באופן חגיגי, שאם ועדת הפנים והגנת הסביבה של הכנסת לא תקיים במהלך החודשיים הקרובים דיון באותו נושא שהועבר אליה מהמליאה, אנחנו נקיים את הדיון הזה בוועדה המשותפת לסביבה ובריאות. כי לנושא הזה יש בהחלט השלכות משמעותיות על סביבה ובריאות, ואנחנו מתכוונים בהחלט לבצע את חובתנו ולעסוק גם בנושא הזה עם כל המורכבות שלו. כשאנחנו מדברים על מדיניות גרעינית בישראל, אנחנו צריכים להפריד בין הסוגיה הגדולה של קורים עתידיים לבין הסוגיה של הקורים העכשוויים. אומר כמה מילים על הקורים העכשוויים לפני שידבר על הקורים העתידיים. אמרתי בכנסת ואני אומר גם כאן, לקחי פוקושימה צריכים להוביל אותנו לשאלת דימונה, והטענה שלי איננה שהקור בדימונה דומה לקור בפוקושימה. הוא מאוד שונה מהקור בפוקושימה. קודם כל, הוא לא קור לייצור חשמל. שנית, הוא קור בהספק הרבה יותר נמוך מאשר הקור בפוקושימה. אנחנו מדברים על הספק מקורי של 26 מגוואט. לפי פרסומים זרים, ההספק בקור הוא עולה, אולי ל-70, אולי ל-150, תלוי איזה פרסומים זרים רוצים לקרוא. קור הרבה יותר קטן, שונה,
מהקור בפוקושימה, ובכל זאת קור שצריך מאוד להטריד אותנו. הוא צריך להטריד אותנו קודם כל מכיוון שאפרופו רעידות אדמה, הוא קור מאוד סמוך לשבר הסורי-אפריקאי בקו אווירי, אנחנו מדברים על 25 קילומטר. שנית, הוא צריך להטריד אותנו מכיוון שהוא קור מאוד ישן. הקור הזה התחיל את פעולתו ב-1963. מאז אולי, לפי פרסומים זרים, עבר הגדלה בהספק. ההגדלה כשלעצמה היא דבר מטריד. ההסברים שאני שמעתי, ושמעתי הסברים מלומדים על הטיפולים שנעשו בקור, לא הצליחו להרגיע אותי, מכיוון שטיפול בקור מהסוג הזה מחייב שינוי במעטפת, החלפה של המעטפת, דבר שהוא מאוד מאוד מורכב. אני לא מומחה לגרעין, אז אני חייב לומר לכם שאני נסמך בעיקר על פרסומים מדעיים של אנשים שכן מבינים בזה, שאני משתדל לקרוא אותם, אני לא בטוח שאני עד הסוף מבין את כל הפרטים, אבל אני משתדל לפחות את הקווים העיקריים להבין. הפעולה הזו היא פעולה מורכבת ומסובכת, יודעים לעשות אותה היום בעולם, אבל אנחנו לא יכולים לעזר בידע הזה, מכיוון שישראל, כפי שכולנו יודעים, איננה חתומה על האמנה הבינלאומית למניעת הפצת נשק גרעיני, ולכן היא לא חלק מבנק הידע העולמי בתחום הזה, ואנחנו עושים את הדברים בכוחותינו. אני בטוח שכוחותינו המקצועיים הם בוודאי כוחות טובים, אבל הם פחות טובים מאשר הידע הבינלאומי הכי טוב שקיים בנושא. וגם, שוב, הכוחות שלנו, הכוחות המדעיים שלנו והכוחות המקצועיים שלנו עושים את הדברים האלה תחת מעטה כבד של עלתה, שאיננו מאפשר באמת לקיים בקרה אזרחית וויכוח ודיון ציבורי על מה מתרחש, איך מתרחש ובאיזה צורה מתרחש. עכשיו, כשאנחנו מדברים על קור פעיל כמו הקור בדימונה, אנחנו מדברים על מגוון של איומים, אנחנו מדברים על רעידות אדמה, אבל במציאות שבה אנחנו חיים יכולים להיות גם איומים אחרים. הקור בדימונה איננו סוד, והוא יכול להיות מטרה גם למפגעים מסוגים שונים שרוצים לפגוע בקור הזה. סליחה? אני אתן רעיונות, אני בטוח שאף אחד לא חשב על זה, ורק כתוצאה מזה שאני אמרתי את זה כאן, אולי מישהו, אבל כיוון שאנחנו יושבים פה בפורום אינטימי, וכולנו שוחרי טוב, אז אני בטוח שהרעיונות האלה נשארים במעגל סגור. אדם חוסם את זה לראות. כן, כן, לפי פרסומים זרים הכל. בכל מקרה, ברור שיש קור, וברור שהקור הזה קיים ופעיל, ואני אומר, לא צריך להיות... לא צריך להיות חכם גדול, צריך להיות כמובן סטני, אבל זה במציאות שבה אנחנו נמצאים, סטניות כזאת מן הסתם יכולה להימצא, ואפשר לנסות ולרצות ולפגוע בקור הזה, ואז אנחנו צפויים לסכנות ולאיומים שאנחנו לא יודעים להעריך אותם. אתם יודעים, כשאנחנו מדברים בשאלות של סיכונים כאלה, אנחנו תמיד צריכים לשקול את שאלת הסתברותו של הסיכון בשאלת עוצמתו של הסיכון. המכפלה בין שני הדברים האלה היא הקובעת. אני לא יודע להעריך מה הסיכוי, או מהו הסיכון, מהי הרמה, מהי ההסתברות שכל מיני תרחישי אימה של פגיעה מכוונת, רעידת אדמה או סתם תקלה התרחשו בקור הזה, אני לא יודע להעריך את זה, אבל אני כן יודע לומר שבמדינה כל כך צפופה כמו מדינת ישראל, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו אזורי טווח ביטחון גדולים מקור גרעיני, אם וככל שתיווצר בו תקלה או פגיעה או הרס מסוג אחר. ולכן אני אומר, ואני אומר את זה ברמה של מדיניות ציבורית, מבלי קשר לוויכוח הגדול של כן או לא הצטרפות לאמנה למניעת הפצת נשק גרעיני והכפפת הקור בדימונה לפיקוח בינלאומי, על זה יש ויכוח, ולא על זה אני מדבר כרגע. אני חושב שברמה הישראלית הפנימית אנחנו חייבים להבטיח מערכת אזרחית עצמאית רצינית של פיקוח ובקרה על מה שקורה בקור בדימונה. מכאן לקורים בכללותם ולרעיון של הקמת או אי הקמת קור גרעיני חשמלי בישראל. אני אומר את השורה התחתונה בעמדה שאפשר להאריך בה, אבל הדברים כבר נשמעו, אני לא הייתי מתחילת הכנס, אבל מאמצעו, ואני לא רוצה לחזור על דברים שכבר נאמרו. בהחלט ייתכן שבעתיד יהיה צורך גם בישראל באיזשהו סוג של קור גרעיני להפקת חשמל.
אבל הכור הגרעיני להפקת חשמל הזה, שבהחלט ייתכן שאי פעם בעתיד יצטרכו אותו, הוא משהו שאיננו קיים. אני קראתי מאמרים, יש פה אנשים שהם מומחים ממני, אבל אני קראתי מאמרים מאוד מעניינים לטעמי, אני מבין שיש אפילו איזשהו ניסוי לבדוק אם הדבר הזה אפשרי, על קורים שפועלים בכלל על תוריום 233, שבהם רמות הסיכונים הן שונות, לא בגלל מנגנוני הביטחון, אלא בגלל עצם המערכת של הפעלת הקור, מה שקורה בתוך הקור עצמו. עכשיו, אני לא יודע אם הדבר הזה בר מימוש, מה העלויות שלו, מה יקרה ומה לא יקרה, זה לא דבר שקיים היום במציאות, אין לנו קור כזה שעובד ואנחנו יודעים להגיד שהוא באמת עובד. קורים מהדור הרביעי גם הם לא קיימים בפועל, יש תוכניות ויש דיבורים, ותחת המעטה הזה של דיבור על קורי עתיד של תוריום 233 או של קורים מסוג 4, 4.5, 5 ו-5.5, בעצם בפועל מנסים למכור לנו את הקורים הישנים והמוכרים עם מערכת של מנגנוני ביטחון שאינם מספקים, אינם מספיקים, בוודאי אינם מספיקים למקום כמו מדינת ישראל, עם כל מכלול האילוצים, הקשיים, הבעיות והסיכונים שמאפיינים את המקום הזה. ולכן אני מתנגד חד משמעית לכל מהלך של הקמת כור גרעיני בטכנולוגיות הידועות לנו היום. אני לא רוצה לדבר על מה יקרה בעתיד ואיך נתמודד עם העתיד שיקרו בו דברים אחרים שאינם מוכרים. זו לא אמירה דתית, זו לא אמירה דתית של התנגדות לכל סוג של כור שאי פעם יומצא. אני מדבר על המציאות שבה אנחנו חיים, על הכורים שאותם אנחנו מכירים, יודעים ושמופעלים היום בעולם. אני חושב שהדבר הזה לא מתאים לישראל. אני גם לא חושב שישראל תוכל להקים כור כזה. אני חושב שכל עוד ישראל לא חתומה על האמנה הבינלאומית, אני לא רואה מצב שבו ייתנו לישראל להקים כור כזה, שהיא תוכל לקבל את שיתוף הפעולה הבינלאומי. כולנו מכירים את הדוגמה ההודית. איך אומרים? ישראל איננה שוויצריה, וישראל גם איננה הודו. אני מניח שזה יפתיע חלק מהאנשים כאן, אבל ישראל היא לא שוויצריה ולא הודו. ישראל היא ישראל, עם כל מכלול הבעיות והקשיים שלה, ואני לא רואה שישראל תקבל את ההחרגה שהודו קיבלה מכוח סיטואציה בינלאומית מאוד מאוד ספציפית ומסוימת. ולכן אני מציע לנו להיות ברורים, הנושא הזה לא יכול להיות על סדר היום הציבורי בישראל, גם מבחינת התועלת או אי התועלת שבו, וגם מבחינת ההתכנות שלו. לעצם הדיון בקורים גרעיניים בישראל כפתרון פלא, יש כמובן אפקט צידי מאוד מאוד מזיק. כי מדינת ישראל, אם מישהו במערכת השלטונית תשתכנע שזה הפתרון, הפתרון הזה, או חלק מהפתרון, הפתרון הזה יבוא על חשבון דברים אחרים. הוא יבוא על חשבון אנרגיות מתחדשות, על זה דיברו. מדינת ישראל חייבת להחליף דיסקט בנושא של אנרגיות מתחדשות. זה קר אמיתי להמון המון מחקר, פיתוח וחשיבה אחרת. האנרגיות המתחדשות שיש לנו היום רחוקות מלספק תשובות מספקות. אני בעד אנרגיות מתחדשות, אנרגיית רוח, אנרגיה סולרית וכדומה. האנרגיות המתחדשות שיש לנו היום רחוקות מלספק את התשובות הנדרשות. יש פה מרחב עצום לפיתוח, לחשיבה, ליצירתיות, לדמיון, להמצאות, וזה התחום שמדינת ישראל צריכה להשקיע בו ולהשקיע בו הרבה מאוד. וכמובן, חשיבה על מקור אטומי של אנרגיה באה על חשבון ובמקום תוכניות ומהלכים של התייעלות אנרגטית, של חיסכון אנרגטי ושל החלפת דיסקט באופן ניהול האנרגיה של מדינת ישראל ושל החברה הישראלית היום. אני אומר את הדברים עכשיו, אחרי שבאמת חוקק בכנסת התיקון לחוק מקורות אנרגיה, שהוא מהלך חקיקה לטעמי מהפכני, אני היוצר שמעיד על עיסתו בתחום הזה, כי זו הצעת חוק שלי, אבל אני רואה בזו, בהצעת החוק הזו מהלך מהפכני מבחינת החובות שהוא מטיל על המערכת הציבורית. כדי שהדבר הזה יקרה, אנחנו צריכים, מעבר לחקיקה, לייצר את תהליכי ההפנמה במערכת. המערכת צריכה להבין שזה הכיוון של ההתייעלות. אין לנו עולם של אנרגיה אינסופית שאנחנו יכולים רק לבחור מאיפה לקחת. יש לנו עולם מוגבל של אנרגיה, ובתוך העולם הזה אנחנו צריכים להתנהל ולהתייעל בצורה דרמטית, לשנות את כל מתכונות השימושים שלנו באנרגיה, והכוונה היא למגוון השימושים הקיימים באנרגיה. מה שאני אומר הוא גם מאוד מאוד ריאלי. זה לא רק אמירה אופטימית ושאפתנית לגבי החברה הישראלית, אלא זו גם היום אמירה מאוד מאוד ריאלית. אנחנו גם לא צריכים
בכלל לא צריכים להסתבך עם העניין הזה של הכורים הגרעיניים, והסיבה שאנחנו לא צריכים להסתבך עם העניין הזה היא סיבה נורא נורא פרוזאית. התגלו ליד ישראל משאבי גז עצומים, הגז הזה הולך לספק את צורכי האנרגיה של ישראל להרבה שנים. אני מקווה שמדינת ישראל תדע לבלום כל מהלכי ייצוא שלו למטרות של הפקת רווח, אבל גם אם לא יבלמו את המהלכים האלה, הגז הזה יכול לספק את צורכי האנרגיה של ישראל לשנים הקרובות, עד שבאמת נייצר מודלים אחרים גם של התייעלות וגם של אנרגיה מתחדשת, ויבוא לציון גואל. תודה רבה. ושוב התנצלותי מהדוברים הבאים, אני אשלח לי אימייל לכנסת. תודה רבה. תודה רבה לדוב, ואנחנו נעבור.